שלום אנשים, אני מצטער, אבל פשוט יש לי איזה בעיה. אני פה עם חברים שלי, והיום אני פותח סופר מג'יקל. טוב ולשתוק! טוב. הנה, זה מתחיל עכשיו. 4,402... איזה ג'יימס, גול! 5 וויץ'. יש פה לג'נדרי, אני בטוח. די, אתה נותן לי עין רעה. טוב, מלא. יאי, מה לג'נדרי? לא, אין פה, עכשיו יהיה לך 3 אפיקים. אלקטרו! קיבלתי אלקטרו! אני לא מאמין! אלקטרו! what the fuck, אני חייב לצלם. טוב, יאללה, צ'יימס, צלם. צילמתי. what the fuck? אלקטרו! אמרתי לך שיהיה אלקטרו! אמרתי או לא אמרתי? אני לא מאמין! אלקטרו! אני חייב להכניס אותה לדק. אבל במקומי. במקום יש גולם. טוב. מה הייתה בהבטחה? רגע, אתה עדיין תלם? כן. טוב, אז עכשיו נעשה משחק. אני מקווה שזה יהיה טוב. ככה הקמתם את כולכם. שנייה, המטריה שלי. וואי, אלקטרו, לא מאמין, סוף טוב יש לי אלקטרו. וואי, התיק הזה מעצבן. שמתי בובלר סתם בשביל הכיף. וואי, כיף לו. הנה. למה קנית כזה? טובול, ועוד אתה אמרת שלא יהיה לי לג'נדרי. אני אמרתי את זה, נכון? עידו, בזכות מי קיבלת? שלב אמר שלא יהיה לך לג'נדרי. לא, עידו, מה אני אמרתי, שיהיה או לא? אתה אמרת שיהיה. פתאום יצא לך עכשיו לג'נדרי צ'סט. הלוואי, אמן. תראה מה עשית לו! קטלתי. העיקר אמרתם שאלקטרו לא טוב. אלקטרו הוא מלך. אתם אמרתם! אני? כן, אתה. כבר אתה אומר אלקטרו גרוע. אני? לא, הוא. אתה אמרת את זה. מה, הוא קיבל 2 אלקטרו? היי לכולם. די טוב, אתה חדפות. אתה לא הולך לעלות את זה. ברור שאני הולך. מה? הוא הולך לעלות את זה. מה חשבת? כן, מה חשבת את זה? טוב, אז כמו שאתם יודעים, כמו תמיד, עידו מנצח פה. טובול, נכון ששיקרת כי כולם יודעים שזה אתה. נכון, כולם יודעים שזה אתה. על זה נאמר, עם מריח או עם מסריח. כמו שאומרים, עידו הוא המנצח. אז איך אמרת שהבליץ? איך לא ערכת? נגיד. מה, על סופר מג'יקל? לא, על ירידת הארנה שלו. עידו. איזה קלן אתה? איזה קלן אתה? קלן טוב. אל תעלה את זה, עידו, די. יואו, כמה דמג' הוא עושה לי. מי, אני והררי? יואו, כמה דמג' אני עשיתי לו. אתה ושלם. אל תעלה את זה, די. תחשוב על הדברים החיוביים. אז מי איתך בעוד קלן? ברור שבא עליהם. לא, די. זיו, ויש... גם האור היה. אבל את זה הוא לא. יש לך סיכוי כזה קטן. הוא מגה. הם מגה מיליון. אתם יודעים, עד שאתם עושים סרטון, אתם צריכים להיות בשקט. אתם אלה שלא הייתם שכל אחד שומע את... טובול, די! טובול, די לאכול בפה פתוח! שומע את איך אונסמן לועס. טובול, די לאכול בפה פתוח! עידו ניצחן, טובול, זה באמת מגעיל. זה לא אמת! שומעים אותך, די! שומעים אותך. זה לא! זה לא טובול, זה אדמן! לא, זה לא אדמן, זה טובול. אני מצטער, פשוט יש לי פה חברים מעצבנים! טוב, אני הולך על שילוש. שילוש משולש! יאללה. הם לא יודעים מה זה. אני שם עכשיו אלקטרו, הוא שם לי דוג. לוג. הוא שם לי דוג. פיירבול וניצחתי, אפשר להגיד. ניצחתי. כמה? ניצחתי. יואו, 30!
גדול! ברור שהפסדתי. אני לא מאמין, הפסדתי. אומייגאד! טובל, חתיכת דפוק, הפסדתי! בגללי? יו, אבל זה הפורק 90. לא. כן, לא, הוא לא רק 90. כן, הוא רגע, איזה פקסן הוא. רק זה ב-12. טוב, לא. בוא נגמור את הסרטון, ויאללה ביי.